טוב, חברת הכנסת קסניה סבטלובה עמדה במרכזו של טור הלילה שלנו כאן ביום חמישי האחרון, בעקבות הפייק ניוז, או הפייק פרשנות נקרא לזה לילה קודם בחדשות ערוץ 2. אריאל בולשטיין, איש ישראל, היום שוחח עם אותו יבגני סטנובסקי, מי שהוצג על ידי סבטלובה כמקורבו של פוטין, ואת דבריו היא עיוותה לחלוטין בפרשנות שלה. הנה תזכורת משם. Вот мало кто заметил другое. Премьер-министр Израиля получает встречу с русским президентом в тот момент, когда ему это надо, что называется, по звонку. Таких отношений нет никогда ни у кого и ни с кем. אריאל בולשטיין, ישראל היום, שלום, לילה טוב לך. ערב טוב. שוחחת עם יבגני סטנובסקי. נכון, והוא רתח מזעם. לא בכל יום אדם יכול למצוא את עצמו במרכז שערוריה במדינה אחרת, והוא לא תושב ישראל, יהודי חם אמנם, אבל לא אזרח שלנו, ופתאום הוא רואה שחברת כנסת בישראל הופכת את דבריו ב-180 מעלות. עכשיו, צריך להבין, אין כאן איזשהו דבר איזוטרי, אתה יודע מה, מבחינתנו, שאנחנו נתפסים לאיזה נפילה של מישהו בתקשורת, אנחנו מדברים כאן על יחסי ישראל-רוסיה. מדינה מאוד מאוד חשובה. יתרה מזאת, אנחנו מדברים על אדם שהוצג על ידי גברת סבטלובה כמקורב לנשיא רוסיה. אנחנו מדברים על תוכנית טלוויזיה ראשית בטלוויזיה הרוסית, בטלוויזיה בערוץ הממלכתי. שם, בתוכנית הנצפית על ידי עשרות מיליונים, אומר אדון סטנובסקי דבר מאוד מאוד פשוט. אין אדם, אין מנהיג חוץ מראש ממשלת ישראל שנהנה ממעמד ויוקרה שמאפשרים לו לקבל פגישה עם נשיא רוסיה בכל עת שנתניהו ירצה. ואת הדבר הפשוט הזה שמובן לכל דובר רוסית שלא נתון לפרשנות לכאן או לכאן, היא מצליחה להפוך ב-180 מעלות. עכשיו, מה שמדהים אצל חברת הכנסת קסניה סבטלובה, שהיא מתעקשת, גם היום, שמעתי אותה היום בראיון אצל אראל סגל בגלי צהל, היא מתעקשת שהדברים האלה שלה נכון, ואפילו מביאה ציטוטים מפיו של אותו סטנובסקי משנת 2014, שהוא כותב שנתניהו שקרן פתולוגי ומוכן למכור את האימא שלו. היא יודעת שהיא נפלה בפח ומנסה בשפה המשפטית להרחיב חזית, להמציא עוד סוגיות שנדון בהם. אבל הסוגיה שלנו היא מאוד מאוד פשוטה. יש לנו חוות דעת שהיא בעצמה מביאה מאדם שללא ספק נחשב למומחה ביחסים בין ישראל לרוסיה. והוא מסביר שמעולם ישראל לא נהנתה ממנוף השפעה שכזה במוסקבה. האם המנוף הזה יצליח לפתור את כל הבעיות מול איראן? ימים יגידו, אבל אין ספק שראש הממשלה השיג דבר גדול מול ממשלת רוסיה, ולא מעט בשנתיים האחרונות נהננו מהפירות של אותו קשר מיוחד שהוא הצליח לפתח עם רוסיה ועם נשיאה. אני רוצה לשאול אותך לסיום, אמרת, או כתבת ליתר דיוק בעיתון, שיש דברים מהשיחה שלך עם סטנובסקי שעדיין לא חשפת. נכון, מדובר בדברים שסטנובסקי אומר מפי שר הביטחון הרוסי והרמטכ"ל של צבא רוסיה, שבהם הם מביאים הערכה גדולה למידת שיתוף הפעולה והתיאום שיש בין שתי המדינות, ומדובר בחוות דעת מאוד לא מחמיאה שיש לו לחלוק איתנו לגבי גברת סבטלובה. אני מודה לך מאוד, אריאל בולשטיין, ישראל היום, תודה רבה. תודה.